במשחק השחמט הזה בין נתניהו לבנט, יו"ר הבית היהודי רושם היום שח. ניצחון בקרב עדיין לא במערכה. ועדת השרים לחקיקה אישרה את פסקת ההתגברות ברוב של 61, בדיוק כפי שדרש בנט. גם התנגדות היועמ"ש לחוק לא באמת הזיזה לאף אחד. נתניהו אמר שבחוק כזה חשוב צריכה הסכמה של כל סיעות הקואליציה, ובכך ביקש לגלגל את הכדור למגרש של כחלון, אבל הוא העדיף להיות בדרום ביום סוער כזה. השר כחלון, אי אפשר להתעלם מהעובדה שבזמן שאנחנו מטיילים כאן בדרום, ישיבת ממשלה, פסקת ההתגברות, מה עמדת כולנו? האם אתם, במידה והחוק הזה מגיע לקריאה טרומית, תצביעו נגד, יהיה חופש הצבעה לחברי הכנסת של כולנו? עמדת כולנו היא לעמוד בהסכמים. ואנחנו נעמוד בהסכמים. התשובה של כחלון נשמעת עמומה, אבל מאחורי הקלעים הוא כבר אומר שלא יסכים לפסקת התגברות במתכונת הזאת. אם הוא יחליט על משמעת סיעתית, בנוסף להתנגדות מצד בני בגין, בספק רב אם החוק יעבור בקריאה טרומית בכנסת, וזה אומר שהחוק הזה, גם הוא, יהיה קבור לפחות עוד חצי שנה בוועדות השונות.